אזרחי ישראל, אני אבקש בכל לשון של בקשה, את הסרט הזה, תראו עד הסוף. כאב ראש, כאב ראש, כאב ראש, כאב ראש. כאב ראש, כאב ראש, כאב ראש. תוך 48 שעות. כאב ראש, כאב ראש. כאב ראש, כאב ראש, כאב ראש. כאב ראש, כאב ראש, כאב ראש, כאב ראש, אני כאב ראש. כאב ראש, כאב ראש, כאב ראש. כאב ראש. וג'ערס, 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 וג'ערס. כאב ראש, כאב ראש. כאב ראש, כאב ראש. כאב ראש. כאב ראש. כאב ראש. כאב ראש, כאב ראש, כאב ראש, כאב ראש. ונאמר, כאב ראש. הבחירות עושות לכם כאב ראש, כאב ראש? נו אופן, קפסולות נוזל. מעביר את כאב הראש ומתחיל להיספג לאחר כ7 דקות.